מתוק שלי, חדשות טובות. דבר אליי. זוכר שסיפרתי לך על לואי מרשל, על ההדסטארט? נו אז? אז הם השיגו את הכסף. אתה מספר לי? מה הכוונה? אתה יודע לעשות ככה עם האצבעות שלך? ככה? מה, איך? ככה? מה קורה כאן? תכיר, זאת תמי וזאת מאמי. ומה יש לך ביד? זה הכסף של ההדסטארט. תגיד, מה אתה לא קולט? כמה יש לך שם? 5,000. מה? אבל הם גייסו 50,000! נו, ומה נראה לך? שהבנות הגיעו בחינם? חוץ מזה, זמנתי פיצה, עם כל התוספות. ומה יהיה עכשיו עם הלהקה? הם הסתדרו עם ילדים גדולים! רוק אנד רול! שגע, לא מאמין שעשית את זה. שחרר, דודן, בסדר? שכב לישון, כבר מאוחר. מאמי, תני לו אחת על הקרחת.